התערבב לי לרגע, כמו זה שייך לכנסייה הרוסית של מגרש הרוסית. והחבר'ה האלה נמצאים פה עד 48. פה יש את המערה שהיא הקריפטה של הכנסייה. לא, לא, זה מזיקה את זה, זה יותר קל. אז יש פה שני מפקדים גדולים במרחב הארץ ישראלי, אוקיי? אבל יותר מזה, יש אותו, יש את חסן סלם. זה הקריפטה של הכנסייה. אבל איפה קריפטה עצמה? הכנסייה פה למעלה. היא הייתה פה עומדת על רגליה עד 48. למה הם נסוגו? קודם כל, כשקר ורטוב לך ויורד עליך גשם, אז גם האויב שלך קר ורטוב יורד עליו גשם. אוקיי, זה לא אני אמרתי, זה בני אמר. אוקיי, וכנראה הוא הביא את זה מהמלחמה הקרה ברוסיה, אם אני זוכר נכון. אבל זה לא סיבה. אוקיי, כי לפי התיאורים שלו, הוא כבר 48 שעות, וכתובים לתקרוב את זה בדרך. קומפקס אחד, יודעים לחוץ את הידיים, זה בעצם עלית הצלחות, אני חושב שפה אפשר ללמוד את זה. רצית לחפש פה תמונה של המנזר? כן, פה אין לי אותה. אני בטעות, באמת בטעות לא הבאתי. אה, לא, לא. מה זה? היית? נחפש באינטרנט. אני... לא, אני... שלהם להתקבל פגיעה, אז זה אנשי פלמ"ח. זה בעצם יהיה הדרך מראה את מהלכי המלחמה בגרף החיוך. אני... לא, אני... ויוצאים מסן סימון, אני לא יודע אם צריכים לקחת אותו דבר. אם סן סימון לא היה בידיהם